הזמנתי אתכם לשיחה, לדבר קצת על נושא החישובים בתזונה הקטוגנית. אני כבר מתנצל מראש, זה לא הנושא הכי סקסי והכי מרגש מה שנקרא, אבל היום קצת נדבר על הנושאים האלה. אני עוד שנייה אתחיל בנושא, והבאתי לנו גם לפה אורח, את גיא, שהוא מאתר הפוד דיקשנרי, שהוא אחר כך יסביר לנו גם קצת על האתר בנוגע לעניין של החישובים. אז אנחנו נתחיל באיזה מין הסבר קצר שלי קצת על הנושא של החישובים, קצת על הדברים שקשורים לעניינים של התזונה, נדבר קצת על הדברים האלה, אני אראה לכם כמה דוגמאות בדברים האלה, ולאחר מכן אנחנו נעביר את רשות הדיבור לגיא, שהוא יסביר לנו קצת על שימושים באתר שנקרא פוד דיקשנרי, ומיד אחרי זה אנחנו נשאיר לכם זמן גם לשאלות וכל מיני דברים שמעניינים אתכם, סקרנים, אתם רוצים לשאול אותי, אז שווה להישאר אחרי השיחה של גיא. אנחנו נדבר, גיא ידבר בסביבות, אני מניח, כ-30 דקות, גיא, משהו כזה, תקן אותי אם אני טועה. כן, 30 דקות בערך. בסביבות ה-30, הנה חבר'ה, תגידו שלום לגיא. אז גיא ידבר בסביבות כ-30 דקות, אז נשאיר זמן, איך אומרים, לשאלות, כל מיני דברים שמסקרנים אתכם, מעניינים אתכם והכל. יאללה חברים, אז בואו נצא לדרך. אז היום אנחנו התכנסנו בעצם לדון על הנושא של החישובים בתזונה הקטוגנית. אז אני מניח שאתם מכירים, או מי שלא מכיר, אז יש לנו את היחסים הקטוגניים, שזה בעצם היחסים שלנו שאנחנו רוצים מסך כל הצריכה הקלורית שלנו היומית, 70% יגיעו ממקורות קלוריים של שומן, 25% שיגיעו ממקורות של חלבון, ו5% שיגיעו מפחמימות. אתם מכירים, נכון? שמו לי ככה עם הידיים, מכירים? כן. הרעיון של התזונה הקטוגנית אומר שאם אנחנו נשמור על היחס הזה בין אבות המזון, אנחנו בעצם ניכנס למצב שנקרא קטוזיס, מצב שבו הגוף עובר לשריפה של שומנים, וההשפעה ההורמונלית שלנו תיצור לנו מנגנון סובה הורמונלי. המנגנון הזה מאפשר לנו בעצם גם לרדת במשקל, כי אנחנו שבעים, ככל שאנחנו שבעים אנחנו אוכלים פחות, וזה בעצם אחד המרכיבים שמאוד הופך את התזונה הקטוגנית להיות מאוד קל לרדת איתה במשקל. אז אני אתן לכם רגע דוגמה מספרית כדי להבין מה זה 25%. לדוגמה, אכלתי 1,000 קלוריות ביום. שוב, כל אחד יש לו כמות קלוריות, אבל לקחתי פה מספר שהוא עגול, קל להבין אותו. אם הייתי נותן פה 1,850, היינו הולכים לאיבוד. אז אם אני מסתכל על החלוקה של הקלוריות, מתוך ה-1,000 קלוריות האלה שאני אכלתי ביום, אני ארצה ש70% יגיעו מהשומן, כלומר השומן, הקלוריות שבאו מהשומן אמור לתרום לי 700 קלוריות, חלבון 250 קלוריות, והפחמימה אמורה לתרום לי 50 קלוריות ביום. כל עוד אנחנו שומרים על היחס הזה, אנחנו אמורים להגיע למנגנון הסובה שעוזר לנו להיות שבעים. בשביל להבין רגע קצת על אבות המזון שלנו, על הפחמימה, חלבון והשומן, בואו קצת נכיר אותם טיפה לעומק כדי להבין על אבות המזון שלנו בתזונה. אז יש לנו את הפחמימה, הפחמימה היא המקור אנרגיה עבור הגוף, הסוכרים, הגוף שלנו משתמש. בתזונה הקטוגנית אנחנו מחליפים מהדיסק, מערכת הפעלה, אנחנו עובדים על שומנים, אבל אצל אנשים הרגילים, מקור האנרגיה, או גם אצלנו, מקור האנרגיה הוא הפחמימה. הפחמימה משמשת כחומר בנייה, היא גם בונה בעיקר בתאים, היא בונה את התאית, המילן, גליקוגן בגוף שלנו שנבנה בעזרת הפחמימה, היא בונה את החומר התורשתי שלנו, ה-DNA, ה-RNA שלנו מורכב ממולקולות קטנות של סוכר, הסוכר, הפחמימה, משמשת לאותות בין התאים שלנו, כדי שהתאים ידעו לעבוד, מערכת החיסון שלנו צריכה את האותות האלה, אם לא את האותות האלה לא יהיו יודעים לאיזה תא פגום, לאיזה תא לפנות, ולכן הפחמימה היא מרכיב חיוני. הפחמימה גורמת לתגובה אינסולינית, זה סוכר, ברגע שאנחנו אוכלים פחמימה, רמת האינסולין שלנו עולה, לכן אנחנו מאוד מגבילים את הפחמימות בתזונה. אבל אני רוצה לשמח אתכם, אני לא יודע אם כולכם מודעים לעניין הזה, ככל שאנחנו מתמידים בתזונה, ככה נוכל לאכול יותר פחמימות. שוב, אני לא מדבר על 2-3, אבל אנשים שנמצאים בתזונה כבר לאורך זמן יכולים לעלות את כמות הפחמימות שאוכלים ביום. כולנו מתחילים ב-20 גרם פחמימה ליום, מאחר וזה מכניס את כולנו לאורך זמן למצב שנקרא קטוזיס, שריפת שומן, אבל ככל שתתמידו אפשר לעלות בכמות הפחמימה, אני כבר דיברתי עם זה כבר בעבר כמה פעמים, על נושא הסיבים, הפחתת הסיבים וכדומה. אני לדוגמה כבר כמעט 5 שנים בתזונה, אני יכול לאכול בסביבות ה-50-55 גרם פחמימה נטו
פחמימה שזה פחות הסיבים התזונתיים, ועדיין להישאר במצב של קטוזיס. אני לא כל יום שם, אבל אם תתמידו בתזונה לאורך כמה חודשים טובים, תוכלו לאט לאט לטפס למעלה. לכל אדם יש את הנקודת איזון הספציפית שלו, מבחינת כמה פחמימות הוא יכול לאכול, תלוי בתנגולת אינסולין, מצב מטאבולי. אז ככל שתתקדמו בתזונה גם אפשר לאכול יותר. התזונה הקטוגנית היא שונה מכל הדיאטות שאתם מכירים, היא מתרחבת עם הזמן, אפשר לאכול יותר, אפשר ליהנות יותר, זה יותר פירות, יותר ירקות ודברים, אז התזונה משתבחת. בואו נדבר קצת על חלבון. חלבון מגיע אלינו מן החי ומן הצומח. חלבון הוא בעצם מורכב מהמון חלקים קטנים של חומצות אמינו. יש 20 סוגים שונים של חומצות אמינו, 9 מהן נחשבות חיוניות. למה הן חיוניות? כי הגוף שלנו לא יודע לייצר אותם, כלומר אנחנו צריכים לקבל אותם מן התזונה מבחוץ. אז תחשבו שיש לנו 20 חלקים שונים של פאזל, של לגו, שאנחנו יכולים להרכיב איתם כל מיני חלקים שונים, וליצור איתם כל מיני דברים שהגוף צריך אליהם. אז החלבון משמש לבניית הרקמות, השרירים, העצמות שלנו, השערות שלנו, כולם מגיעים מהחלבון. אנחנו בונים את מערכת החיסון שלנו מחלבונים. החלבון משמש להובלת מזון וחמצן בדם. שמעתם, אני מניח... מה? לא דיברו אליי. אז אני אומר, אלבומין למשל, חומר שנמצא אצלנו בדם, הוא סוחב את הנוזלים אצלנו בגוף. יש לנו את ההמוגלובין, הוא סוחב לנו את החמצן בדם שלנו. יש לנו כל מיני חומרים שהחלבונים יוצרים והם משמשים לנו לשימוש בגוף שלנו, הם מבסטים את החומצות שלנו. אם הגוף חומצי מדי הם יוצרים לנו ביקרבונט, שזה מוריד את החומציות בגוף. זה גם חומר גלם ליצירת אנזימים שמשפרים את תהליך העיכול, את כל התהליכים שלנו בגוף. מחסור בחלבון, חברים, זה דבר מאוד מאוד לא בריא. כמה מכם מקפידים, תרימו ככה ביד, ככה שנראה, כמה מכם מקפידים על אכילת חלבון, מוודאים שהם אוכלים כמות חלבון נאותה? פיני, כל הכבוד, אני רואה שאתה משקיע, כל הכבוד, כן, או בסילבי אני רואה גם מרימה ידיים, וברוריה, וגם נטלי, איזה יופי. אז כן, אז חלבון זה מאוד מאוד חשוב, חברים. אם אנחנו לא, אם אנחנו, דקה אני רק אכניס אנשים שנסו, כן, אני אומר, אם אנחנו בעצם לא אוכלים מספיק חלבון, מה שיקרה, הגוף יפצה את עצמו, הוא יפרק את השרירים שלנו, הוא יפרק את העצמות שלנו, אנחנו נסבול ממצבים שנקראים כמו סרקופיניה, שזה הידלדלות מסת השריר, נסבול מאוסטאופורוזיס, בעיקר נשים, אם אתם יודעים, נשים עלולות להיחשף לאוסטאופורוזיס, הידלדלות, צפיפות העצם, ולכן מאוד מאוד חשוב להקפיד על כמות החלבון שאנחנו אוכלים. האם אתם חושבים שהבחור הצעיר הזה, שי, שהוא מתאמן 6 פעמים בשבוע, בחדר כושר, והוא רץ 10 קילומטר ביום, לעומת טובה שהיא אישה מבוגרת, שהיא כבר עברה את גיל המנפוזה, שהיא עובדת בתור מזכירה ולא זזה מהכיסא שלה במהלך כל היום, אתם חושבים ששניהם צריכים לאכול את אותה כמות החלבון? לדעתי לא. נכון, התשובה היא באמת לא. חלבון אנחנו צריכים לאכול בכמות מדודה שמחשבים אותה לפי הנתונים הגופניים שלנו, לפי המצב המטאבולי שלנו, מה המצב הבריאותי שלנו. אורח החיים, אדם פעיל ספורטיבית זקוק להרבה חלבון, לעומת מה שנקרא אדם שהוא קאוץ' פוטטו, זקוק לכמות יותר מועטה של חלבון. בואו נדבר רגע על החבר שלנו, שומן. אז שומן אצלנו הוא מקור האנרגיה העיקרי שלנו. שומן משמש אותנו לבנות רקמות, הוא אחראי על הגמישות של הרקמות, הוא מגן על האיברים הפנימיים שלנו, הוא מעין דיפון, הוא אחראי על ויסות הטמפרטורה שלנו, הוא הבסיס להורמונים שלנו, הוא אחראי בעצם לכל הספיגה של הוויטמינים מסיסי השומן, ויטמין D, ויטמין K וכדומה. יש לנו פה את גיא, שהוא רוצה לרדת במשקל. יש לנו פה את נופר, שהיא רוצה לשמור על המשקל. האם אתם חושבים ששניהם צריכים לאכול את אותה כמות שומן? גם פה התשובה, חברים, היא לא. הם לא צריכים לאכול את אותה כמות שומן, לכל אחד יש מטרות אחרות בתזונה, אחד רוצה לרדת, אחד רוצה לעלות, ולכן לכל אדם יש כמות שומן אחרת שהוא זקוק לאכול בתזונה. כמות השומן שאנחנו אוכלים גם היא מחושבת לפי הנתונים הגופניים, מצב מטאבולי, מצב הבריאות, אורח החיים והמטרות שלנו בתזונה. סליחה, קפץ לי. אני רוצה לדבר איתכם רגע, אני מניח ששמעתם על שתי הגישות, יש הרבה אנשים שאומרים, כן, יפית, רציתי לשאול משהו?
כן, אני רציתי. שומעים אותי? כן, כן, בטח. איך יודעים לחשב כאילו כמה חלבון צריך וכמה שומן? אני אדבר על זה בעוד דקה וחצי, אוקיי. אני אדבר על זה, אבל כעיקרון אנחנו צריכים לבדוד, יש מחשבונים, אני עוד אדבר על זה בעוד כמה שקופיות קדימה, אז תוכלי לראות ולהבין. אז תראו, יש לנו שתי גישות בתזונה הקטוגנית שאנחנו מסתכלים עליהן, יש את הגישה ההורמונלית, ויש את הגישה של מה שנקרא ספירת הקלוריות. זה קרב שהוא כל הזמן חוזר על עצמו, זה ויכוח אינסופי לגבי האנשים שעושים את התזונה הקטוגנית. מצד אחד יש לנו את המועדון של ספירת הקלוריות, הם אומרים, ספירת קלוריות היא חוק פיזיקלי. החוק הזה תקף לכל סוגי התזונות, לכן חייבים להיות בגירעון קלורי כדי לרדת באחוזי השומן בגוף שלנו. ומצד שני, בואו נבין רגע מה זה גירעון קלורי. גירעון קלורי, תחשבו רגע לגוף שלנו, שהגוף שלנו הוא בנק השומן שלנו. האוכל זה הפקדה לחשבון, כאילו אתם מפקידים לחשבון הבנק. המטרה שלנו, למי שרוצה כמובן לרדת במשקל, היא לשרוף את הבנק. אנחנו רוצים להוריד את הבנק, לא בחיים להגיע ליתרה גבוהה. אז המשיכה זה האנרגיה שהגוף שלנו שורף בשביל לתפקד. אני מדבר איתכם כרגע, אני שורף אנרגיה, הגוף שלי צורך אנרגיה כדי לתפקד. ולמי מחברנו שעושה פעילות ספורטיבית שהיא מאוד מאוד חשובה ואני ממליץ עליה בחום, הרי שהפעילות הספורטיבית זה משיכת הבונוס מהחשבון. בסוף כל יום שאתם הולכים לישון, לא תאמינו, נוחת בנקאי משוויץ עושה לכם הנהלת חשבונות של הבנק ובודק אם אכלתם יותר ממה ששרפתם. הרי עליתם באחוזי השומן בגוף, ואם שרפתם יותר ממה שהכנסתם, הרי ירדתם באחוזי השומן בגוף. חשוב לי לציין דבר אחד לגבי העניין הזה, לא, רגע, סליחה, התבלבלתי. אז אנחנו רוצים בעצם, בשונה מהחיים, אנחנו רוצים לשרוף את היתרה, שוב, אם המטרה שלכם היא כמובן לרדת במשקל, אנחנו רוצים להוציא יותר ממה שאנחנו מפקידים לבנק. יש את הגישה ההורמונלית מהצד השני, הגישה שאומרת, שמעו, לא צריך לחשב כלום, יש לנו מנגנון סובה הורמונלי שנוצר לנו בגלל ההשפעות של התזונה על ההורמונים, ולכן אין צורך לספור קלוריות. אנחנו שבעים, אנחנו לא צריכים לספור קלוריות. בעצם מה שאומרים האנשים שמתבססים על המנגנון ההורמונלי, הם מתבססים על מעגל הקסמים של תזונה הקטוגנית. כלומר, שאנחנו אוכלים מעט מאוד סוכרים ופחמימות, אין לי עלייה ברמת הסוכר בדם, כאשר אין עלייה ברמת הסוכר בדם, הגוף מפריש מעט מאוד אינסולין, או בכלל, ושאין הפרשה של אינסולין, הורמון הסובה שלי, הליפטין, עולה לשחקים. הורמון הרעב שלי, הגירילין, נהיה מאוד מאוד קטן, ולכן אני נהיה מאוד מאוד שבע. הורמון האדיפונקטין שלנו, הורמון שאחרי שריפת השומן, פותח את מאגרי השומן, אנחנו מתחילים בעצם להפוך להיות מכונה לשריפת שומנים, ובזכות ההשפעה של האינסולין על הורמון הסובה, הליפטין והגירילין, אנחנו מקבלים סובה הורמונלי. בזכות הסובה הזה אנחנו יכולים לאכול פחות. כשאנחנו אוכלים פחות הקיבה מתכווצת, הקיבה מתכווצת שזה חלק ממנגנון הביופידבק שלנו על ההורמון הסובה והרעב, ולכן נוצר לי מעגל קסמים, שבו אני אוכל פחות ואני נהיה יותר שבע. אוכל פחות נהיה יותר שבע, אוכל פחות נהיה יותר שבע, עד שאני מסוגל להגיע לגירעון קלורי, בזכות מנגנון הסובה ההורמונלי, ולרדת בעצם באחוזי המשקל, אחוזי השומן, סליחה. אז מי בעצם, חבר'ה, משתי הגישות? בואו נשאל רגע שאלה, תפתחו רגע מיקרופונים, בואו נראה מי חושב שהגישה הנכונה היא הגישה ההורמונלית. לדעתי שתי הגישות מגיעות בסופו של דבר לאותו עניין. יפה, תשובה יפה, אני מעריך אותה מאוד. מישהו עוד חושב, מאמין בגישה ההורמונלית? מישהו תומך פה בגישה של הקלוריות, חברים? לא כולם. לגמרי בגישה של הקלוריות. יפה. אז אני אגיד את זה ככה, האמת היא ששתי השיטות יכולות לגור יחדיו, מה שנקרא, ואני אדגים לכם את זה, וגם אני אסביר פה קצת הבעייתיות של העניינים האלה, על ידי הדוגמאות הבאות. אז תראו, אני לקחתי פה, יצרתי פה איזה, בשביל לשחק עם המספרים, וזה קצת קטע של מספרים, אז אני מבקש לא להילחץ. יש פה מישהו שרוצה להיות המתנדב, לעזור למישהו שטוב במתמטיקה? מי מתנדב, חברים?
לא, אני אעשה את זה לבד, בסדר, לא לדאוג. אז תראו, לקחתי פה שילוב של עוף ושמן, עוף בתנור, 100 גרם קריים, 1 מיליליטר של שמן. השילוב הזה שווה 230 קלוריות ל-100 גרם של המוצר. עשיתי את החישוב של הערכים התזונתיים שלו מבחינת אבות המזון, חישבתי את הקלוריות, כמה קלוריות בא מהשומן, כמה מהחלבון, כמה בא מהפחמימה. שילוב של בשר ושמן אין בו פחמימות, 0% הגיע מהשומן, הקלוריות שהגיעו מהחלבון הם 30% והקלוריות מהשומן הם 70%. זה די דומה לאחוזים של התזונה הקטוגנית, אם אתם שמים לב, יש פה עודף קטן בחלבון שבגלל שאין לנו פחמימה. עכשיו מה יקרה אם אני לא אוכל 100 גרם של השילוב הזה, אלא אני אוכל 200 גרם של השילוב הזה. שימו לב, האחוזים של אבות המזון לא משתנים, נשארו אותו דבר, אבל הקלוריות הוכפלו פי 2. זאת אומרת שאני אוכל עוד מאותו מזון, כמות יותר גדולה מאותו מזון, האחוזים, הערכים של המקרו שלו לא משתנים, אבל כמות הקלוריות יכולה לעלות פלאים. וזה מעלה לי פה דוגמה הבאה. אם אני אוכל 2 קילו, חברים, של השילוב של העוף והשמן הזה, שזה 4,600 קלוריות, האם אני אעלה במשקל או יורד במשקל? מה? ברור שתעלה. לדעתי זה תלוי. תעלה. תלוי, רגע, יש לנו תלוי. בוא נשאל, מי אמר תלוי? אני אמרתי תלוי. תלוי אם אתה אוכל את זה, ואתה אוכל את זה פעם ביום, וצם אחר כך עד יום למחרת, אוקיי. או אפילו יותר, אז אתה במילא נכנס לגירעון קלורי, תלוי גם כמה קלוריות הגוף שלך צריך. לצום יומיים אחרי זה, לא יום. לא, בוא. זה כמות כזאת יומיים. של קלוריות. נכון. זה תלוי בגישות, חנן. 2 קילו עוף. נכון, אז אני אעשה את זה, אני אעשה סדר. תראו, אני גם מפשט קצת לגבי הגישה ההורמונלית, אני חייב להגיד, סליחה, צריך גם טיפה, זה קצת יותר מורכב מזה, והסשן פה הוא קצת, אני לא רוצה להיכנס יותר מדי לעומק, יש כאלה שטוענים לא כל קלוריה היא קלוריה, ויש בזה קצת מן הנכון, אבל אני רוצה ככה להסביר בצורה הכללית. אז בוודאי שאדם שאוכל 4,600 קלוריות ביום, 99% מהאנשים ישמינו, אלא אם כן הוא ארנולד שוורצנגר, והוא מתאמן כל היום בחדר כושר, והוא שורף כזו כמות. כזו כמות של קלוריות תגרום למרבית האנשים לעלות יפה במשקל. אבל הרעיון הוא שזה כביכול יושב על האחוזים הקטוגנים, אז מה קרה פה? עכשיו תראו, זה מניפולציה שעשיתי לכם בכוונה כדי להדגיש את הרעיון פה, שכחנו רגע את החבר החשוב שלנו, שזה מנגנון הסובה. הרי מנגנון הסובה ההורמונלי היה אמור להגיד, וואו, חברים, מה פתאום 2 קילו? 400-500 גרם, אני שבע מת, אני לא מסוגל לאכול כזו כמות. וזו הבעיה שלי עם המנגנון הזה שמבוסס על האחוזים הקטוגנים. למה? כי הוא נשען על מנגנון הסובה. ואם כולנו היינו מקשיבים למנגנון הסובה, כנראה שלי לא היה עבודה וכולנו היינו דוגמנים. הבעיה שלא תמיד מקשיבים מנגנון הסובה במנגנון ההורמונלי, ולכן אני מאוד אוהב לעבוד בשיטה שמשלבת את שתי האסכולות ביחד. מי זה היה מקודם שאמר ששתי האסכולות יכולות לעבוד? אני. אז כל הכבוד, אני לא רואה את השם כי יש המון אנשים בפנים, אבל כל הכבוד, את צודקת ב100%, נכון. אז שילוב של שתי השיטות האלה הוא בעיניי המתכון המנצח. אנחנו מצד אחד מקשיבים למנגנון הסובה ההורמונלי שנוצר אצלנו, אבל אנחנו תמיד מוסיפים את חגורת הבטיחות הקלורית. מה זאת אומרת? היא תגיד לנו, אם לא הקשבנו למנגנון הסובה, החישוב הקלורי יבוא ויגיד לנו, חבר'ה, תעצרו, עכשיו גמרנו לאכול. עכשיו אחרת אנחנו פורצים את ערכי המקרו התזונתיים. וזה בעיניי השילוב המנצח והשילוב הטוב ביותר. אתם בונים על מנגנון הסובה, אבל עושים לעצמכם פיקוח על התזונה, בעזרת החישובים של אבות המזון, ולוודא באמת לפי ערכי המקרו התזונתיים שלכם. אז מה הם בעצם ערכי המקרו התזונתיים של כל אחד מכם? זה בעצם כמה כל אחד מכם צריך לאכול מכל אבות המזון. כמה פחמימה, כמה גרם חלבון, כמה גרם שומן. אז החישוב הזה, חברים, הוא חישוב אישי. לכל אדם צריך לבדוק את הכמויות האלה, בהתאם, כמו שאמרתי, נתונים גופניים, שבזה אפשר לעזור במחשבונים,
מה המצב המטאבולי שלכם, מה המצב הבריאות שלכם, האם בלוטת התריס שלכם עובדת כמו שצריך, האם היא לא עובדת כמו שצריך, האם התנגודת האינסולין שלכם גבוהה, האם אתם עושים הרבה ספורט, פחות ספורט, האם אתם אדם שרירי. זאת אומרת, את כל הפקטורים האלה אנחנו צריכים לשקלל פנימה, שכל בן אדם בונה לעצמו את תוכנית העבודה המסודרת שלו. אז אחד, יש לכם את המחשבונים ואת כל הדברים האלה שאתם יכולים לעשות את החישובים האלה, אבל יש לכם גם אפשרות, להיעזר גם בשירותי הליווי שאני עושה. מי שמכם לא יודע, אני מציע שירותי ליווי קטוגני, יש תוכניות ליווי אישיות, יש תוכניות ליווי קבוצתיות, אני עומד להתחיל לקראת תחילת ספטמבר בקבוצות אישיות קטנות של 5 אנשים, אז אני אפרסם על זה, שזה יצא לדרך, אני אעדכן את כולכם, אז גם מי שרוצה יכול להצטרף. אז יש גם את העניין של הליווי האישי, אם אתם רוצים להתעניין, לברר פרטים ודברים כאלה, אתם יכולים לכתוב לי פה בצ'אט, אתם יכולים לרשום את מספר הטלפון שלי, לשלוח לי הודעות וואטסאפ, אני אשמח לחזור אליכם, לתת לכם את כל הפרטים לגבי תוכניות הליווי. שם אני אשב איתכם, אעשה לכם את כל הבדיקות שצריך לעשות, נבדוק את כל הנושאים ונבנה לכם תוכנית עבודה מסודרת, נתאים לכם תפריט ואת כל מה שצריך מבחינת הדברים האלה. אז כעיקרון, אחרי שאנחנו יודעים את ערכי המקרו התזונתיים שלנו, אנחנו בעצם רוצים לערוך בקרה על זה. זאת אומרת, אני יודע כמה חלבון אני צריך לאכול, כמה פחמימות וכמה שומן, איך אני בעצם יכול לפקח על מה שאני אוכל ולבדוק את הדברים האלה. אז בשביל זה אני יכול להשתמש במחשבונים. אני אגיד עוד מילה אחת שחשוב לי מאוד להגיד, אני יודע שנושא, כמה מכם חבר'ה, פתחו מיקרופונים, כמה מכם אוהבים את נושא החישובים? כמה מכם מקפידים על זה? לא אוהבים. בכלל לא. בכלל לא. אז אני אגיד לכם במילה אחת את התפיסת עולם שלי לגבי החישובים. זה מייגע, זה נורא לא כיף לעשות, אבל החישובים האלה ייתנו לכם כלים מדהימים, בהמשך הדרך. אם אתם, זה כמו ללמוד את לוח הכפל, אתם לומדים את לוח הכפל, הכל בא לכם ספונטני, אתם כבר תלמדו, אתם לא כאלה מגוונים, אתם מחשבים צלחת, מחשבים את המנה הזאת, מחשבים את המנה הזאת, זה לאט לאט נכנס לכם לראש. תדעו לכם, כל הוותיקים בתזונה, אני לא יודע כמה פה, בטח יש פה כמה ותיקים אני מניח, אז כל הוותיקים בתזונה לא מחשבים, אני היום לא מחשב כלום, אני פותח את המקרר, אני מוציא אוכל ואני אוכל. בפעמים שאני כן מחשב, איכשהו יוצא שתמיד זה יוצא לי בול על האחוזים של התזונה, כי אני כבר מתורגל, זה כבר אצלי אינטואיטיבית, ולכן אני מאוד ממליץ לכם כן לנסות כמה זמן, חודש, חודשיים, עד שאתם מתרגלים, לפעמים 3, להתחיל לתרגל את העניין הזה של החישובים, זה מאוד יכול לעזור לכם. אז המחשבונים שאנחנו מכירים, יש אתרים ואפליקציות, הרבה מאוד מאיתנו משתמשים באתר כפית, יש לכם את הכרונומטר שזה אתר נוסף, יש לכם את הקארב מנג'ר, שאלה כלים, אבל אני לאחרונה גיליתי אתר ישראלי שהוא אתר נפלא, שהוא עושה עבודה מאוד טובה, יש לו כמה יתרונות על הדברים האחרים, ובשביל האתר הזה קוראים לו Food Dictionary, ובשביל זה אני הזמנתי את חברנו גיא צורף, שהוא הבעלים של האתר, שהוא רוצה להסביר לכם קצת על הכלים היותר מתקדמים של האתר, מבחינת האפשרויות לחישוב וכל מיני טיפים, ואיך לעבוד עם האתר הזה נכון, ויראה לכם כמה יתרונות שיש לאתר הזה על פני המתחרים. אז אני בעוד שנייה מעביר לכם את מעביר את השרביט אל גיא, אני רק מזכיר לכם שאם יהיה לכם שאלות או דברים כאלה, וכל הדברים האלה, בהמשך השיחה לקראת הסוף, יהיה לנו זמן לשאלות ותשובות, אז שווה להישאר. אני גם גיא לחש לי באוזן שהוא ארגן לנו איזו הפתעה מגניבה, אז חברים, without further ado, מה שנקרא, אני מעביר אליכם לגיא את הבמה. גיא, נתתי לך להיות ההוסט, אתה מוזמן. עשה לי רק טובה גיא, אשר את האנשים שרצו להיכנס, בסדר? ברשותך, ראיתי שמישהו רוצה להיכנס. אני השארתי, ראיתי. טוב, אז וואי, יש עוד כמה. טוב, אז קודם כל תודה. מה אתה אומר? בשתי כמה בחוץ. כן. טוב, נראה לי שהשארתי את כולם. טוב, אז קודם כל אני שמח להיות פה, ותודה רבה לחנן על ההזמנה, ואני רוצה בעצם קצת לספר לכם עלינו כאתר שקיים משנת 2009, לאחר מכן אני אציג לכם את הכלים,
אני אשתף שנייה את המסך שלי. אני אעשה עצירה בין כל כלי וכלי, שיהיה לכם זמן לשאלות, ואתם יכולים לכתוב גם בצ'אט, ככה שאחר כך אני גם אעבור על הצ'אט ואענה על השאלות. טוב, אז כפי שאמרתי, אנחנו קיימים משנת 2009, למעשה Foods Dictionary זה אתר שעוסק בתחומי התזונה והקולינריה. יש לנו, בעצם זה האתר הרגיל, יש לנו למעשה שני תחומים, כפי שציינתי שאנחנו עוסקים בהם, כשהקולינריה זה בעצם המתכונים, יש לנו מתכונים עם ערכים תזונתיים שמתלווים לכל מתכון, ובעצם התחום השני זה התזונה, דיאטה, אורח חיים בריא, ששם יש לנו כלים מאוד מאוד מתקדמים, שגם אנשי מקצוע בתחום התזונה, כמו דיאטנים, כמו חנן למעשה, ועוד אנשי מקצוע עושים בהם שימוש. וזה נוגע גם לכם, כי בעצם נקרא לזה משתמשי קצה. מה יש לנו באתר? זה בעצם, הבסיס של האתר הוא דאטה של אלפי מוצרים ומאכלים של חברות מזון שונות. אני יכול לחפש אבוקדו, אני יכול לחפש במבה של אוסם, אני אקבל מבחר מאוד גדול של מוצרים, אני יכול לראות את הערך התזונתי שלהם, את הרכיבים שלהם, ממש כל המידע שאני רואה על האריזה בסופר, אלא אם כן זה נתונים של פירות, ירקות, בשר וכדומה. אז שימו לב, ברגע שיש לי מנוי, אז למעשה יש לי פה את האייקון הזה של My Foods Dictionary, ואני יכול גם דרך השם שלי לגשת, מנוי Foods Dictionary, ולמעשה, כפי שאתם רואים, אני הגעתי לאזור אחר באתר, אזור שבעצם מרכז לי את כל הכלים והפיצ'רים של המנוי. יש לי פה גם לאתר הרגיל. שלושת הכלים הראשון של המנוי בעצם, אל תתייחסו פה לניהול לקוחות, כי יש לנו גם פלטפורמה שהיא יהודית לאנשי מקצוע, זה פחות רלוונטי אליכם. שלושת הכלים זה מחשבון הקלוריות, מנתח המתכונים ויומן מעקב. אנחנו נתחיל עם מחשבון הקלוריות, ואחרי שאני אסיים איתו אני אתן גם דקה, שתיים לשאלות. אז שימו לב, מחשבון הקלוריות שלנו בעצם מבוסס על אותו מילון אוכל שסיפרתי לכם עליו, מאגר המוצרים. אני אעשה פה רגע איפוס, והמחשבון מתאפס. עכשיו, יש לי פה שורת חיפוש, אוקיי? אני לוחץ, מנוע חיפוש מאוד מאוד חכם, יש פה חיפושים פופולריים, לצורך העניין נלך על מוצרי חלבון, אוקיי, נגיד 20 גרם חלבון בגביע, שימו לב, אני אבחר גביע, וכבר פה בחיפוש אני אראה מה זה יביא לי, אוקיי? אז אני אעשה אוסף, ובעצם אני אתחיל לקבל את תמונת המצב שלי, פלוס טבלת ערכים תזונתיים. עכשיו, לצורך העניין, נחפש פה גם אנטריקוט, רגע, אנטריקוט, אז יש לי פה מבושל, גם טרי, לא אוכלים טרי, בסדר, נלך על המבושל, ובעצם נגיד שאכלתי סטייק בינוני, 300 גרם, אני יכול גם, שימו לב, לפי גרמים, אוקיי, להגיד פה שצרכתי 150, ואז הנתונים גם כן מתעדכנים לי, אני אעשה אוסף, וכמו שראיתי, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל שימו לב, נגיד אני אבחר הגס, אתם רואים פה סימון תזונתי מלא, אז זה אומר אין לזה יצרן, וזה נתונים בעצם מה-USDA, מאתר החקלאות האמריקאי. עכשיו, מה עוד יש לי פה? שימו לב, סינונים לחיפוש. אני יכול בעצם לסנן מהחיפוש מוצרים שמכילים אגוזים, בוטנים, פיסטוק, דבש, ביצים וכדומה. אני אעשה שמירה, ואז המערכת לא תיתן לי את אותם מוצרים. אז זה גם כן חשוב להכיר. ואנחנו עוברים לפיצ'רים האלה, שימו לב. בגלל שהוספתי את האנטריקוט, אז אני מקבל כבר טבלת ערכים תזונתיים מלאה, אוקיי? עכשיו, ארוחה, מה זה ארוחה? לצורך העניין, במקום להוסיף מוצר, אני יכול ליצור ארוחה מאוד מאוד בקלות, שימו לב, הוספת ארוחה, נותן שם לארוחה, ואז אני מזין את המוצרים לארוחה הזאת, ובעצם אחרי ששמרתי, זה נשמר לי פה בצורה אוטומטית, ואז לצורך העניין, שמרתי את הסלט שלי, הוא מורכב מ-12 מוצרים, אני אעשה אוסף, שימו לב מה קרה. כל מצרכי הסלט התווספו לי לחישוב בבת אחת. אוקיי, 913 קלוריות, סלט לא דיאטטי כל כך. בכל אופן, אז זה ארוחה, יש לי פה ניהול הארוחות שלי, הכל מאוד מאוד עם UX לדעתי, כן, כמובן, אתם תגידו את
מה שאתם חושבים אחרי שתתנסו. אני חושב שה-UX פה הוא מאוד מאוד נוח ומאוד קל לתפעול, פשוט צריך להכיר את המערכת. עכשיו, הפיצ'ר השני פה זה המוצרים שלי. מה הכוונה? אם לצורך העניין חיפשתי איזשהו מוצר מסוים, ולא מצאתי אותו במאגר, יש לנו 8,500 מוצרים, משהו כזה, אבל אין לנו את הכל. יכול להיות מצב כזה שאולי לא תמצאו מוצר מסוים שצרכתם. אז אתם יכולים בעצם להוסיף אותו למאגר, והוא יתווסף אבל רק למאגר האישי שלכם. זאת אומרת, הוא לא ישותף עם כלל הגולשים באתר. אוקיי? ככה אנחנו שומרים בעצם על איכות הדאטה שלנו, בניגוד לאתרים אחרים, שבעצם שם, לא בכולם, אני לא יודע, אבל אני מכיר אחד רלוונטי, שבעצם משתמשים שמוסיפים מוצרים, אז זה מתווסף למאגר הכללי. ואז לצורך העניין, אתם מחפשים במבה, אתם מקבלים 30 במבות אותו דבר, ואתם לא יודעים מה נכון, ויש טעויות, וככה אנחנו מונעים את זה. עכשיו, שימו לב, ביסלי בטעם אבוקדו, אוקיי, מנה, אוקיי, ואני יכול להוסיף. איך אני מוסיף מוצר? פה יש לי הוספת מוצר, קופץ פופ, מאוד מאוד נוח, אתם יכולים להזין פה את הנתונים, ברגע שאני אעשה שמירה והוספה למחשבון, זה יישמר לי כמו הביסלי בטעם אבוקדו, ויש לי גם טופס בגרסה מלאה. אני יכול ללחוץ עליו, ולהזין גם נתונים כמו ויטמינים, מינרלים וכדומה. ברגע שאני אעשה הוספת מוצר, זה יתווסף. עכשיו, שימו לב, אני חוזר למחשבון קלוריות, יצאתי ממנו, ובעצם הכל נשמר לי באותו האופן, איך שיצאתי מהמחשבון. זה לא נמחק עד שאני לא עושה איפוס יומי. אוקיי? זה מאוד חשוב שתבינו את החלק הזה. אגב, הכל מותאם 100% למובייל, אמנם בעצם הרישום לאתר הוא וובי, זאת אומרת מהאתר האינטרנט, אבל אפשר לשמור את זה גם כמו אפליקציה במכשיר. אוקיי? אתם עושים הוספה למסך הבית, אני אשלח דרך חנן איזשהו מדריך. מה עוד יש לי פה? שימו לב, מתכונים. כפי שאמרתי, אנחנו אתר מתכונים די גדול, אני יכול לחפש פה איזה מתכון שאני רוצה, סתם לצורך העניין שקשוקה, אני אקבל 38 מתכונים, יכול להוסיף מנה או לפי גרם, כמה אכלתי, גם כן יתווסף לי לחישוב, ומה שיפה פה זה שאתם יכולים גם להוסיף מתכונים שלכם, כמו הוספת ארוחה, יש לי הוספת מתכון עם אופן הכנה וכדומה, אתם יכולים ממש לנהל ספר מתכונים אישי, אוקיי? תזכרו את זה גם לכלי הבא, ויש לי פה חיפוש מהמתכונים שלי, ואז בעצם אני אקבל גם מתכונים פרטיים שלא משותפים באתר, אוקיי? אז זה חשוב שתכירו. יש לי פה איפוס יומי, כמו שהראיתי לכם בהתחלה, הדפסה ושמירה ל-PDF, אוקיי? או שיתוף בוואטסאפ, כאמור זה גם 100% מותאם למובייל, ככה שאתם יכולים לשתף את חנן בכל רגע מה אכלתם, התייעצויות וכדומה. שימו לב, אז יש לי פה בעצם את האייקון הזה ליד כל המוצרים, ואני יכול ללחוץ עליו ובעצם לראות את הערכים התזונתיים המרכזיים של האנטריקוט, עם המידע שבעצם כמה הוא הביא לי לכל ערך. זאת אומרת, האנטריקוט מהווה לי 18.7% מסך התפריט שלי, אוקיי, שבניתי פה. מפה אני יכול לערוך, אוקיי, את כמות הגרם או לפי המנה, במקום לחפש מחדש, מאוד מאוד נוח, ושימו לב בעצם לטבלת הערכים התזונתיים שלי. פה למעשה יש הנחה שאני אגע בה בסוף, דרך חנן, במיוחד למי שבעצם נשאר פה, זו ההפתעה שחנן דיבר עליה, ויש לנו פה את ההתפלגות הערך תזונתי, מה הביא לי הכי הרבה קלוריות, מה הביא לי הכי הרבה חלבון, רואים שהאנטריקוט, קולסטרול, נטרן, ברזל, מה שאני רוצה, התפלגות כללית ואפילו יחס קטוגני שהוספנו, אוקיי? לכל התפריט. גם פה יש לכם מבחר מתכונים, אתם יכולים ללחוץ, מי שירצה לשתף אצלנו גם מתכונים קטוגניים, אני מאוד מאוד אשמח דרך אגב, להרחיב את הקטגוריה הזאת. זהו, שאלות חברים לגבי מחשבון הקלוריות. ואני רואה שרשמתם בצ'אט, אז אני גם כן אסתכל. גיא, יש משהו להגיד. כן. אני כבר רשומה באתר. אבל עכשיו, כן, לירי, אבל עכשיו זה היה לי הרבה יותר ברור משום מה.
את האמת שאני אישית משתדל ליצור קשר עם כל הלקוחות שלנו, וגם כאלו... דיברנו, אל תדאג. דיברת איתך? אוקיי, אז לא שלחתי לך וובינר מוקלט כזה? יכול להיות שכן, אבל עכשיו זה היה הרבה יותר ברור לי, לא יודעת. תמיד בעיניי זה יותר ברור, כן, יש גם... כן, תודה. לא, אני רשומה באתר, הכל כאילו, יש לי מנוי, הכל בסדר. כיף לשמוע, תודה רבה. תודה. כן, חברים, עוד שאלות? אני רואה פה מה מהפיצ'רים שאתה מראה פתוח למשתמש חינמי ומה למנוי בתשלום. מה שאני מראה פה זה למנוי בתשלום. מה שיש חינמי זה בעצם סוג של גרסת פרימיום חינמית, שאני לא רשום אז אפשר להשתמש, זה נותן לי טבלה לא מלאה, זאת אומרת כדי לראות את כל הדברים עם כל הפיצ'רים, אז צריך בעצם להירשם כמנוי. יש 5 ימי ניסיון חינם, תכף אני אגע בזה גם. קרן, אני רואה שלמדתי עם זה כבר חצי שנה, כיף לשמוע. יש אפשרות להראות יחס קיטו של הקלוריות שהרכבנו, אז הראיתי שיש שם יחס קטוגני. אגב... להרים את זה למעלה, פשוט למעלה. מה זה? להרים את זה בממשק למעלה, פשוט שיראו את היחס יותר גבוה, לא בתחתית העמוד. אוקיי, מעניין, ניקח את זה בחשבון. דרך אגב, אם אני אכנס, שימו לב, לצורך העניין לאנטריקוט בקר, אז גם לא, אני רואה פה ערכים תזונתיים של 100 גרם, וגם פה בסוף יש את היחס הקטוגני שלו. בסדר? של האנטריקוט. אולי אני מקדים את עצמי, אתה הראית להם על העובדה שזה לא נמחק, וזה חשוב להבין. כן, הראיתי שבמחתיקות... אז אני אדגיש, חברים, תראו, אחת הבעיות עם האתרים המתחרים, או חלק מהם לפחות, זה שהם לא זוכרים כלום. זאת אומרת, סובבתם רגע את הראש, המחשב עשה רפרש באינטרנט, כל מה שהקלדתם נמחק, ואין דבר יותר מתסכל מזה, זה מאוד מרגיז. אז פה יש פתרון שהוא בעיניי מקסים, שהוא יכול גם לעזור לכם לנהל יומן אכילה מסודר לאורך זמן, וגם זה לא נמחק, חבר'ה, זה לא נמחק, זה דבר שכאילו כולנו עברנו את התסכול. הדבר שני, הראת להם את הגימיקים המתכונים שזה מכניס את הדברים? כבר, אני מגיע לזה. אז אני שותק, לא ארוס את זה. מיכל כותבת האם צריך כל יום לאפס את היום, אז אמרנו שלא, זה נשמר אוטומטית. האם יש אפשרות לבדוק מה אכלתי יום או שבוע לפני? כן, זה ביומן מעקב כבר. כמה עולה המנוי אני אגע בסוף, האם יש אפשרות להעתיק מיום קודם ליום אחר? גם כן אני אראה פיצ'ר כזה ביומן מעקב. לדעתי היחס הקטוגני לא מחושב נכון. פנה אלינו בפרטי דרך האתר, אני אשמח לשמוע. יש מצב להראות את התהליך של להכניס מוצר שלא קיים בדאטאבייס. כן, אני הראיתי את זה, אני אראה את זה רגע שוב, ואז אנחנו נתקדם. שימו לב, אז אני מגיע לפה למוצרים שלי, אוקיי? ובעצם יש לי הוספת מוצר, אוקיי? ואז נפתח הפופ, יש לי גם טופס בגרסה מלאה שבעצם הראיתי מקודם, אני מזין את הנתונים, ואז אני עושה שמירה, once אני עושה שמירה, זה נשמר לי ככה כמו המוצרים שבעצם אני פה סתם שם. בסדר? מוצרים פיקטיביים, אל תתלהבו. אני יכולה להגיד משהו? כן. אז בתור משתמשת בפיצ'ר כבר חצי שנה, אני רוצה להגיד שבהתחלה הייתי עושה צילומי מסך של אתר כפית, וזה ממש מתסכל, כמו שחנן אמר. ככה, מה שקורה, יש לך יומן מעקב, אפשר להכניס את ארוחת בוקר, צהריים, ערב, אפילו מראש, ואז לדעת כמה בעצם אני הולכת לאכול היום, אפילו לא בדיעבד, אפשר אפילו לפני, עתידי. רואים את כל הערכים, לא רק פחמימה, חלבון ושומן, רואים הכל, כמה ויטמינים, כמה מגנזיום, כמה הכל. בנוסף, אני מכניסה לשם מתכונים שלי, שאני רואה בכל מיני אתרים, אני מכניסה, ואז זה אישי שלי, ואז אם אני רוצה, נגיד, אכלתי, לא יודעת מה, 2 עוגיות מתוך המתכון שהכנתי, אז הוא יודע לחשב לי מה הערך של 2 עוגיות האלה, במקום כל פעם להיכנס לאתר כפית ולחשב את המספר יחידות וכמה זה, פה זה ממש נוח. בגדול, ממליצה מאוד, שווה לכם. כיף לשמוע, תודה רבה לך קרן. כי מלון מבקשים עוד אנשים להיכנס, קטע הוסט, אני רק מזכיר. מבקשים להיכנס? אני לא רואה. מישהו רוצה, או לא יודע, מישהו בחוץ, בווייטינג דיון.
אני לא רואה מישהו לא, סבבה, אין בעיה, הכל טוב. תמשיך, כן, סליחה. שאלו פה האם יש דרך לשתף מוצר שהכנסתי עם משתמש אחר דרך האפליקציה, לא דרך הוואטסאפ. דרך הוואטסאפ גם אי אפשר, אז לא כל כך הבנתי את השאלה, אבל אם אני מבין למה את מתכוונת, אם נגיד הוספת מוצר מסוים, אז לא, אין דרך לשתף את זה עם משתמש אחר, זה רק בעצם עבור היוזר שלך. טוב, אני ממשיך. אז שימו לב, בעצם זה הכלי הראשון, מחשבון הקלוריות. הכלי השני זה בעצם מנתח המתכונים. חנן בעצם הזכיר אותו, ושימו לב, כי זה כלי מאוד מגניב שיכול לשמש אתכם. בעצם זה כלי שפיתחנו, שיודע לספק לכם ערך תזונתי למתכון באופן אוטומטי. אוקיי, אתם רק עושים העתק הדבק, copy paste בעצם למצרכים של איזה מתכון שאתם רוצים. לדוגמה, חנן שולח לכם איזה מתכון, לא משנה מה, אתם מוצאים מתכון במאקו, לא, ynet, לא משנה. יש לי פה לחץ לדוגמה. שימו לב, העתקתי בעצם את הטקסט הזה, 2 עגבניות, מלפפון, כל מוצר בשורה נפרדת. אני מתחיל לקבל בעצם תוצאת ניתוח לכל המתכון ל-100 גרם, תכף נראה את התוצאה, אבל למה זה לכל המתכון? בעצם כי זה למנה אחת. הנה, אני מאשר מישהי, חנן, שתדע. בעצם אם אני אשנה את זה ל2 מנות, ואני אעשה, יצא לי 12, 2 מנות, ואני אעשה ניתוח מתכון, אני אקבל גם פר מנה. אוקיי? אתם בעצם מחלקים ככה למנות את המתכון שלכם. עכשיו בואו נראה. אני יכול להציג טבלה מלאה, אוקיי? ובואו נראה מה זה מצא. הוא זוכר אותי כבר כי השתמשתי, זה היה מלפפון בלי קליפה. אתם רואים ככה, אז הוא יחזור להיות אפור. בגדול, כפתור ההחלף הזה נותן לכם אפשרויות דומות נוספות לתוצאה שרציתם. אז זה מצא לי 2 עגבניות טריות, אבל אם התכוונתם לעגבניה מבושלת, או עגבניית שרי, לא משנה מה, אתם יכולים להחליף את זה בקליק אחד. אם התכוונתם למלפפון בלי קליפה, הבנתם את העיקרון. הטונה זה נתן לי של סטארקיסט, קצת שימורים, אבל יש לי פה טונה טריה גם, אולי התכוונתי לטונה טריה, בסדר? מלח פלפל זה נתן לי ברירת מחדל של קורט, שימו לב כי אין לי פה מידה. עכשיו מה שיפה פה שאתם יכולים לטייב את זה. זאת אומרת, אם אני אכתוב פה, אני יכול לכתוב כאילו חצי כפית, וזה ימצא לי חצי כפית. בסדר? עכשיו, לפעמים גם אולי זה לא ימצא, אם אני ארשום פה 2 עגבניות חתוכות לאלכסונים. אוקיי, סתם דוגמה. לא מצא לי. בסדר? אז אני אבוא לפה, אני אטייב את זה, נגיד, נוציא את האלכסונים, זה ימצא לי עגבניות חתוכות דק, בגלל שיש שימורים שזה השם שלהם, אוקיי? אז זה לא נתן לי את הטריות. צריך לשים לב פה קצת לזה ולשחק עם זה, אבל בדרך כלל אם תיתנו רק את השם המדויק של המוצר יחד עם הכמות, זה ימצא. אז אני אוציא את זה ואני ארשום עדיין 2 עגבניות, זה יכול להיות גם במספרים, גם בכתב, וזה ימצא. אז מה יש לי פה עוד? כל היחס קטוגני, כל המכילים הכי הרבה כמו במחשבון, אוקיי? פלגות הערך תזונתי, ואתם זוכרים שאתם יכולים לנהל ספר מתכונים אישי, אז חישבתם ערך תזונתי, תשמרו את המתכון הזה, יישמר לכם תחת המתכונים הפרטיים, ותוכלו לעשות במתכון הזה שימוש בעצם גם במחשבון וגם ביומן. כאן, מתכונים, טיפוס מתכונים, אתם תראו את המתכון הזה. בסדר? טוב, אז זה מנתח המתכונים. לפני שאני יוצר לשאלות, אני רוצה להראות לכם עוד פיצ'ר שיש פה במסגרת המנוי, זה נקרא חיפוש מתכונים לדיאטה. אוקיי, גם פה. שימו לב, יש לנו למעלה מ-7,500 מתכונים באתר מכל הקטגוריות השונות. עכשיו, מה שהפיצ'ר הזה נותן לכם זה בעצם יכולת פילטור, אוקיי? כדי להגיד למערכת, אני רוצה מתכונים בין 150 ל-200 קלוריות למנה, עם 15 עד 20 גרם חלבון למנה. בואו נראה מה זה יביא. 27 מתכונים כאלה, אוקיי? עכשיו, כל אחד פה זה כאילו קישור שאני יכול לגשת לעמוד המתכון. ככל שאני אוסיף פה יותר פרמטרים, מן הסתם אני אקבל פחות מתכונים. צורך העניין, נלך פה לפי קטגוריית בשרי בלבד, אוקיי? יש לי גם לפי שיטת הכנה וכדומה. אני אעשה חיפוש ואני אקבל 15 מתכונים. אני אקליק על קבב אסיאתי, ובעצם אני אוכל לראות את המצרכים, אופן הכנה, אוסף לספר המתכונים שלי, גם מפה, ובסוף אני אקבל גם ערך תזונתי למתכון. אוקיי? פה יהיה לי גם יחס קטוגני.
כמו שאתם רואים בעמוד מתכון. זהו לגבי מנתח המתכונים והמתכונים שלי. שימו לב, אני לוחץ פה על האייקון, חוזר לעמוד הזה. שאלות לגבי המנתח ומתכונים לדיאטה. בוא נראה, דרך להראות פחמימות נטו, ואז גם יחס קיטו נטו. פחמימות נטו, אני צריך להבין, כאילו בלי הסיבים כאילו והסוכרים, זאת הכוונה? כן, כן, בלי הסיבים התזונתיים. לא, זה לא קיים. אבל יחס קיטו, יש את הנטו, נכון? אם אני לא טועה, איך זה נקרא? יחס קיטו נקי או לא נקי, כאילו, בסדר. כן. אז יש שם לדעתי, איך זה נקרא אצלנו? אני חייב להגיד משהו אחד כללי על היחס קטו עוד פעם, זה מדד שכמעט ולא משתמשים בו, אני חייב להגיד לכם. הנה, יש פה את הנטו גם בסוגריים, דרך אגב. אני אומר, זה מדד שעוד פעם, אני אישית לא משתמש בו, זה מדד שפחות, יש אנשים שמאוד עוקבים, אני פשוט את ערכי המקרו התזונתיים שלי, אני משתמש בגרמים, אני מודד אותם בגרמים, כמה גרם חלבון, כמה גרם פחמימה, כמה גרם, זה הרבה יותר נוח מכל הניהול של האחוזים, אתם יודעים, אחוזים, אני אוכל לוחמניה אחת, זה גם משפיע על הסוכר, גם על הכל קשור בהכל, לכן לדבר בגרמים בעיניי זה הדרך הנכונה, הטובה והקלה ביותר להבין את השפה הקטוגנית, בלי כל השיגוע הזה של האחוזים. אוקיי, אני רואה פה, אז זאת שאלה של ענבר, אם יש אפשרות לחפש מתכון לפי מוצרים או חומרי גלם. אז בגדול, פה במסגרת החיפוש מתכונים פה בכלים לא, אבל אם אני הולך לאתר הרגיל, אני אעשה חיפוש לצורך העניין לעגבניה, בסדר? אז אני אקבל פה גם מוצרים, אוקיי, את העגבניה הטריה, מבושלת וכדומה, אקבל גם מתכונים, ואז בסוף יש לי גם כאילו, זה נקרא אצלנו תגיות, קטגוריות, יכול לראות מתכונים עם עגבניה, אוקיי? אז כאילו זה נמצא פה בתגיות, יש לכם פה תגיות פופולריות, ותוך כדי החיפוש כאילו שמחפשים מתכונים, לצורך העניין פשטידת גבינה, אוקיי? אז אני אקבל פשטידות גבינה, ואז יהיה לי פה פשטידת כרובית וגבינה, פשטידת פסטה וגבינות, כל מיני פילוחים. בסדר? אז ככה אפשר לחפש את זה. יש פה גם חיפוש על פי רכיבים, אבל זה למוצרים, לא למתכונים. יש פה גם מתכונים לפי מצרכים, כן. לא הרבה, אבל נגיד בשר טחון, טורטיה, ברוקולי. אתן לכם פה קצת אופציות. בסדר? פה הרבה מידע באתר בגדול. נראה אם יש עוד שאלה פה. תפחית סיבים, בסדר. טוב, אני ממשיך, חברים. הגענו לכלי השלישי. בואו תראו. זה נקרא יומן מעקב. אוקיי? עכשיו, זה בעצם, היומן מעקב הזה, במה הוא שונה ממחשבון הקלוריות? הוא שונה ממחשבון הקלוריות בעניין שבעצם אני בתור יוזר מזין פה את הנתונים שלי. גיל, מין, גובה וכולי, משקל מטרה. ואז בעצם אני עוקב אחרי התזונה שלי ברמה יומיומית. אתם רואים פה את התאריך של היום, יש פה את המשוואה, יעד, פחות אוכל, פלוס ספורט, שווה כמה נשאר, בסדר? ובעצם ברגע שאתם נרשמים ליומן המעקב הזה, אז אתם עוברים את השאלות האלה, שימו לב. נכנס לדיאטה שלי, אני רואה פה סטטוס התקדמות, את המשקל שלי, את היעדים היומיים וכדומה, ויש לי פה הגדרות דיאטה. עכשיו, ברגע שאתם נרשמים, אתם מזינים את כל הנתונים שלכם, אתם רואים תוכנית דיאטה, להוריד 0.5 קילו בשבוע, יש לי פה גם לשמור על המשקל, לעלות, אם אני אעשה קילו בשבוע, זה ייתן לי התראה, שזה בעצם יותר מומלץ לעשות 0.5 קילו בשבוע, יש מישהי שרוצה להיכנס, חישוב שרפת קלוריות, אני לא אלאה אתכם פה בחישוב, אבל בגדול יש נוסחה, היא נקראת אריס בנדיקט, נוסחה שמשתמשים בה, יש פה גם פקטור של פעילות גופנית, יש לכם פה גם במה לבחור, אתם בוחרים כאילו את הפעילות הגופנית שלכם, בגדול אם חנן אומר לכם תאכלו X קלוריות, יש לכם פה התאמה אישית, יעד קלורי, תזינו את מה שחנן אומר לכם, בסדר? עכשיו, סוג דיאטה, גם פה יש התאמה אישית, יש קטוגנית, 25% חלבון, 70 שומן, נתעדכן לכם בצורה כזאת, והגדרות תצוגה, אני אוהב יותר את הקלוריות, אבל תשחקו עם זה, בסדר? מה שנוח לכם.
ברגע שאתם עושים שמירה, אגב, יש לכם פה גם שקילות, אתם עוקבים אחרי המשקל שלכם, ואנחנו הולכים בעצם ליומן מעקב. שימו לב. אז יש לי את המשוואה שלי, אוקיי? הזנתי פה כבר אוכל, יש לי פה 17 מוצרים, ובעצם הגרף מתחיל להתמלא. לפני שניגע בפיצ'רים האלה, אני רוצה להראות לכם פיצ'ר שמי שנראה לי שאלה מקודם, אם אפשר לשמור מה אני אוכל וכדומה. אז יש פיצ'ר שנקרא התפריטים שלי, זה פה למעלה. עכשיו, שימו לב, יש פה את 3 נקודות האלה. מה יש פה? זה נקרא או טעינת תפריט או שמירה לתפריטים שלי. לצורך העניין, אוקיי, נלך עכשיו לאתמול. אתם רואים, עברתי ל-29 לשביעי, אני אחזור ל-30, הכל נשמר לי אוטומטית, אוקיי? בסדר? אבל לצורך העניין אני רוצה להראות לכם את הטעינת תפריט. בתפריט של אתמול, אני אעשה טעינת תפריט, ואז יש לי בעצם תפריטים שהם שמורים לי. לצורך העניין, תפריט יום א', אני אוכל כל יום א' אותו דבר. או תפריט עם מוצרי בסיס שתמיד אני אוכל, לא משנה, כל יום אני אוכל בננה בבוקר. בסדר? אז יש לי פה תפריט ראשון ושלישי, שמור, אני אעשה טעינה, והתפריט שלי נטען בהצלחה. בסדר? אתם רואים, התפריט התמלא בתפריט הזה, שבעצם שמרתי אותו מבעוד מועד. עכשיו, מה זה הפיצ'ר השני פה של שמירה לתפריטים שלי? לצורך העניין, התחלתם לבנות איזשהו תפריט יומי מסוים, ואתם אומרים, וואלה, התפריט הזה יכול לשמש אותי גם כל יומיים, לא יודע מה, כל שבוע. תשמרו אותו, הוא יישמר לכם, ואז שיגיע יום חדש, לצורך העניין, הנה, מחר, תעשו את טעינת תפריט, התפריט השמור. בסדר? מאוד מאוד פשוט. אוקיי? אז זה לגבי התפריטים שלי, ובואו נלך פה לפיצ'רים שקיימים. אז שימו לב, אנחנו על התאריך של מחר, לא משנה, מה אכלתם היום? אותו כנל כמו במחשבון קלוריות, נלך פה על סינטה, אוקיי? לפי גרמים או לפי זה, ושימו לב, ברגע שאני אעשה אוסף, בעצם פה אני גם צריך לבחור ארוחה. אוקיי? זה מחולק לי לפי ארוחות בתפריט. אז נלך על ארוחת צהריים, ובבוקר אכלתי, לא יודע מה, סתם נגיד לחם, אני אהרוג אותי עכשיו, נגיד כוסה, סתם אני זורק פה דברים, יופי, התמלא לי. אוקיי, עכשיו שימו לב, בחירת ארוחות ומוצרים שלי. המלצות, אוקיי, זה ייתן לכם, המערכת תלמד אתכם קצת, ולאט לאט תציג לכם פה מוצרים ששמתם בדרך כלל בתפריטים שלכם. המוצרים שלי, אתם זוכרים את הביסלי בטעם אבוקדו? הכל נשמר פה באופן אוטומטי ביוזר שלכם. זה כל היופי. גם מפה אתם יכולים להוסיף וכדומה. ארוחות, אתם זוכרים את הסלט שלי? בואו נוסיף כריך גבינה לבנה לערב. בסדר, נוסף בהצלחה. יש לי פה את כל הארוחות. מתכונים, אותו כנל כמו המחשבון. זוכרים שחיפשנו את השקשוקה? אתם יכולים לחפש פה גם סינטה, לקבל מתכוני סינטו. אוקיי? נוסיף גם את זה, נגיד אכלתי גם בצהריים. אוקיי. אופה, אנחנו כבר בחריגה של 6%. אוקיי. פעילויות ספורטיביות, אני צריך להוסיף פה פעילויות. עכשיו, אתם זוכרים את הפקטור פעילות גופנית עם הנוסחה, לא בטוח שתצטרכו, אוקיי? זה כבר גם חנן יסביר לכם לגבי זה וידריך אתכם, אבל לצורך העניין אתם יכולים להוסיף פעילויות גופניות, אם אתם יודעים כמה קלוריות שרפתם באותו יום, אתם אומרים 300 לצורך העניין, וכותבים תיאור יומי. הוספת פעילות, ושימו לב מה קרה, פתאום אנחנו כבר לא בחריגה, כי בעצם זה יתווסף פה למשוואה, ששרפנו 300 קלוריות, אז אתם צריכים גם לצרוך. אוקיי? כי היעד שלי כבר מחושב עם כל הגדרות הדיאטה, כמה אני רוצה להוריד במשקל וכדומה. טוב. ותפריט יומי. אז זה התפריט שלי, אתם זוכרים את הלחם, סינטה וכדומה. מה שיפה פה שאתם יכולים בעצם ללחוץ על האייקון הזה בירוק, ולראות מה ארוחת הצהריים הביאה לכם ביחס לכל התפריט, אוקיי? שהיא מורכבת משני מוצרים. בסדר? ובואו נראה מה יש לנו פה עוד. טבלת ערכים תזונתיים, אתם רואים את סך כל הסימון התזונתי של התפריט, אל מול המינונים המומלצים לכם, אוקיי? לפי הנתונים שלכם. בסדר? אתם יכולים ככה לעקוב, והתפלגות ערך תזונתי, אותו כנל עם היחס קטוגני וכדומה. עכשיו,
אחרי שבניתם לדוגמת התפריט היומי, עקבתם אחרי התזונה היומית שלכם, אתם גם יכולים להדפיס, לשמור ל-PDF, בסדר? דרך כפתור ההדפסה, או לשתף בוואטסאפ, בסדר? גם במובייל. אוקיי? עכשיו, לקראת הסוף, רק אני אציג לכם פה, יש לכם עזרה, יש לכם דוחות, בסדר? בדוחות, שימו לב, סקירה כללית של 6 ימים האחרונים, 7 ימים האחרונים? כן, זה 7. אז אני יכול לראות פה, לא הזנתי את כל הימים, אבל אני יכול לראות ממוצע קלורי, ממוצע חלבונים, שעות אכילה, אתם יכולים ללמוד פה הרבה דברים, כמה חלבי בשרי פרווה, הרבה דברים אתם יכולים ללמוד פה בעצם על התזונה שלכם. יש פה את הסלט בורטה שמככב, בסדר? הזנתי את זה כנראה באחד הימים שם, וזהו, זה בגדול יומן המעקב. שאלות לפני שאני מגיע לתמחור ולקופון שאתם מקבלים. אתה יכול להראות לי איך נראית תצוגת ערכים תזונתיים ולא תצוגה קלורית? כן, אז נלך פה לדיאטה שלי, להגדרות דיאטה, נשנה את זה לתצוגת ערכים תזונתיים, נלך ליומן מעקב, זה נראה ככה. מעולה, תודה. שאלות נוספות, חברים? כתבתם לי בצ'אט רגע, אני לא רואה את הצ'אט משום מה. אני לא לך צ'אט. לא, הנה. אין. יפה. אין שאלות? טוב, אז אני אגע רק בעלויות. טוב, אז בעצם איך נרשמים? יש 5 ימי ניסיון חינם, אוקיי, לכולם. זה לא צריך אפילו להזין כרטיס אשראי, לא צריך כלום. פשוט תבואו לפה, גם דרך המחשבון קלות, לא משנה מאיפה, יש לכם פה מנוי פוד פיקשונרי למעלה, קליקו עליו, תגיעו לעמוד הזה. יש פה הסברים, אוקיי, קצת הסברים על הפיצ'רים וכדומה, יש גם וובינר מוקלט פה, מה שאתם צריכים, ויש את החבילות. כדי בעצם לממש 5 ימי ניסיון, לא משנה על איזה חבילה פה אתם לוחצים, אתם רק נרשמים במייל, מאמתים את המייל ובעצם מתחילים להשתמש. עכשיו, יש לנו פה 3 חבילות, יש חודשי, רבעוני ושנתי. השנתי זה יכול להיות עם עד 3 תשלומים, בסדר? ובעצם מה שאנחנו רוצים להציע לכם, וכל מי שבעצם היה פה היום בוובינר, וגם מי שיצפה בוובינר מוקלט חנן, עד יום ראשון הבא, אשמח להציע לכם את המנוי השנתי שלנו ב-15% הנחה, אוקיי? רק לשבוע הזה. לאחר מכן, גם אם פספסתם, לא נורא, יהיה לכם 5% הנחה דרך חנן, יוכל להביא לכם קופון לאחר מכן, שוב, 15% זה רק לשבוע הזה, עד יום ראשון הבא. קוד הקופון בגדול יהיה קיטו 23, בסדר? נעשה את זה ככה, תזינו את הקוד קופון ותקבלו את ההנחה, אך ורק על המנוי השנתי. זהו, חנן, יש לך משהו להוסיף? מעולה, חבר'ה, לא, אחלה, זה היה מאוד מעניין, מאוד מלמד, אני מאוד התרשמתי, אפילו הראת לי דברים פה אפילו מעבר למה שהיה בשיחות הקודמות שלי איתך, אז זה כאילו וואו, מרשים מאוד, אני חושב שזה כלי שמאוד יכול לעזור לאנשים, בטח ובטח לא שווה את התסכול, מה שנקרא, במריטת השערות, שזה פשוט הכל נמחק, זה פשוט מכה. אז מצוין. חבר'ה, אם אין לכם עוד שאלות, אז אנחנו נשחרר את גיא, ואז נוכל ככה אנחנו קצת להשתעשע עם שאלות ודברים כאלה. יש עוד שאלות לגיא, חברים? אגב, זה פחות משקל ליום יוצא לכם, לפני ההנחה, רק שתראו את המנוי השנתי. וזהו, חברים, אז המון תודה לכולכם. הפצצתי אתכם קצת במרכאות במידע, אבל אני מקווה שזה היה מידע מועיל עבורכם, ובאמת אפקטיבי. אנחנו אותם שנינו, מה שנקרא, אני נתתי הפגזה, אתה הפגזה, כן. אז תודה רבה לגיא, אני מודה לך, שבאת לך מהזמן, אנחנו מאוד מודים לך, אז... תודה רבה חנן, תודה רבה. ביי, להתראות כולם, ביי ביי. רגע, אני אקח את ההוסט, אליי. זהו, לקחתי פיקוד על העניינים. אני רוצה, תודה רבה. תודה גיא, לילה טוב.
יאללה חברים, אז יש לנו קצת זמן ל-28 איש שנשארו לנו כאן, קדימה, בא לכם לשאול שאלות, מה... דברו אליי. שאלות? ערב טוב לכולם. אהלן. סליחה, אני בעצם מקווה שזה לא מכניס הרבה רעש לישיבה. שני עניינים אני רוצה לשאול. האם יש איזושהי כמות מומלצת יומית לצריכת ביצים? אני התייעצתי עם תזונאית, היות ויש לי איזשהו רקע של דליפה במסתמים בלב. התייעצתי עם תזונאית, והיא אמרה לי שאני צריך להמליץ בביצים, אולי ביצה אחת למספר ימים, אפילו לא כל יום. עכשיו, בתזונה שאני רואה, אני כבר למעלה משנה בתזונה, אנשים מדברים על צריכה של 3-4 ליום. מה דעתך? אני אגיד לך, אני בדרך כלל משתדל שלא לעקוף 2 ביצים ליום, מבחינת כמות. אם יש לך בעיות ספציפיות, בלי לדבר איתך ולהכיר אותך ולראות קצת מה מצבך, אז אני כמובן לא יכול להגיד כלום, אבל שוב, אם מישהו בדק אותך ומליץ לך על אחת, יכול להיות שהוא צודק, יכול להיות שלא, אני לא מערער על זה. אני כעיקרון משתדל מאוד להקפיד שלא להגזים בביצים, לא, זמן, לא להשתולל, אני מאוד נגד המסיבות, אתה יודע, מסיבות 8 ביצים עם חצי קילו חמאה, לא, זה בעיניי לא גישה נכונה, אני מקפיד עד 2 ביצים, אני גם לא כל יום אוכל ביצים, אבל אתה יודע, עד 2 זה סביר. אוקיי, טוב, זה נתת לי תשובה לכיוון, אני גם כן לא צורך כל יום, אבל יש ימים שאני ברצף אוכל כל יום 2. אתה יודע מה המדד שלי? אני אגיד לך מה המדד שלי. המדד שאני קורא זה מדד השקשוקה. אם אני כבר עושה שקשוקה והשקעתי ועשיתי רוטב, ואתה יודע, ועשיתי רוטב עגבניות והשקעתי והתפנקתי, אז אני כבר שם 4 ביצים, אתה יודע, פעם באיזה חודש שאני עושה שקשוקה, אז סבבה, אז אכלתי קצת יותר, כי השקעתי ברוטב, אתה מבין? אבל ביום יום אני אשתדל שלא להגזים הכמות של הביצים. בסדר? ראיתי פה 2 שאלות מהצ'אט שהגיעה. בואו נתחיל רגע בשאלה על ערכים תזונתיים של אוכל שקונים בחוץ. אין לנו כל כך דרך לעקוב אחרי הדברים האלה, זה מה שנקרא מדד הערכה, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו צריכים להעריך בערך, אכלתי מנת שווארמה, זה בערך 200, 175 גרם, תלוי בנדיבות של המוכר, צריך להעריך את זה. אין פה דרך לדייק, אז בחישובים שאנחנו משתדלים להיות כמה שיותר קרובים, אכלתי סלט בארומה, אני משתדל להעריך מה היה שם. מה? בטח. חנן, יש לי שאלה. כן? אני החלטתי שכל ערב אני סוגרת את הצום, כאילו ארוחה מפסקת זה כנפיים. אוקיי. זה סבבה, לא? כאילו, לא... הסטייקים הפכו להיות כבדים, כאילו... ממש. אני אומר את זה ככה, לגבי כל האוכל שאתם אוכלים בסופו של דבר, אם תחשבו על זה, אז יש לכם בעצם לכל אחד מהמזונות ערכים תזונתיים שונים, אפרופו השיחה שלנו על ערכים. אז אם בא לך ומתאים לערכים שלך לאכול כנפיים, זה בסדר, אני גם אוכל כנפיים. שוב, לא להגזים עם שומן רווי, אפשר גם לגוון קצת עם דגים, שומן איכותי של אבוקדו, זיתים, דברים כאלה, גם שומן מהצמחי, גם בריא, גם טוב, אז לשלב גם דברים כאלה. אני מאוד אוהב כנפיים, זול, טעים, 40 דקות בתנור, ויש לך אחלה דבר קרנצ'י וכיפי. שוב, תשתדל... את האבוקדו אני שומרת לבוקר. האבוקדו הולך עם החביתה בבוקר. אחלה, מעולה, כן. אין רע בכנפיים, רק לא לאכול יותר מדי מאוחר בלילה חלבונה, אתם יודעים, לא, ב5:30, 6, אני ב7 עושה צום לסירוגין, אז כאילו זה הכל ביחד. מצוין, מצוין. כנפיים זה אחד הדברים שרצים אצלי הכי הרבה. גם אצלי. מי שאל לגבי כמות פחמימות, יש לנו הדס שאלה אותנו לגבי עניין כמות פחמימות. תראי, אני מסתכל על איזה מין, יש איזה גרף, נקרא לזה גרף התקדמות בתזונה. שוב, הגרף הזה הוא מאוד מאוד אינדיבידואלי, הקצב האישי הוא דבר אישי, יש אנשים שישארו מבחינת ההתקדמות בכמות הפחמימות, מה שהזכרתי גם בשיחה, והסיבים התזונתיים, אז הכמות והקצב הוא מאוד מאוד אינדיבידואלי, כמדד מה שנקרא האצבע, כן? אז אדם שמתחיל את התזונה בסביבות 3 חודשים, 4 חודשים, יהיה על פחמימות ברוטו, לא מפחית סיבים תזונתיים בכלל, סביב 4 חודשים, 3 חודשים, תלוי בהרגשה, תלוי בבן אדם. שוב, לא עוברים מצב, פאזה, מה שנקרא, בלי שהכל פרפקט. זאת אומרת, אם אתם כל היום עולים במשקל ויש לכם חשקים ושום דבר לא מתקדם כמו שצריך,
אז מן הסתם כנראה זה לא הזמן לעבור פאזה, אבל בהנחה שהכל הולך, אתם יודעים, עומדים במטרות שלכם בתזונה והכל, אז עושים הפחתה של חצי מכמות הסיבים. שתדעו, מחקרים מדברים על זה שסיבים תזונתיים, קודם כל סיבים תזונתיים, לא מתעכלים בקיבה כמו סטייק שאתם אוכלים, הם נספגים במעיים שלנו על ידי חיידקי המעיים. עכשיו, החיידקי מעיים לא סופגים את הכל, זאת אומרת שאתם אוכלים מלפפון, חלק ממנו יוצא מאחור, חלק מהסיבים האלה נמלט, הסיבים הם חלק מהפחמימה כמובן. אז בעצם חלק מהסיבים לא מתעכלים, כמה, למה, תלוי בהמון גורמים שונים, מה מצב פלורת החיידקים שלי, האם זה סיבים מסיסים, סיבים לא מסיסים, מה המצב המטאבולי שלי וכו' וכו' וכו', אז כל הגורמים האלה גורמים על ההשפעה של הסיבים, אז אדם בדרך כלל סופג כ-50% מהסיבים חזרה, בין 20 ל-50% נספג בחזרה בגוף, כלומר, מהמציאות צריך להפחית חצי, אבל אנחנו יותר מחמירים בהתחלה, אז אנחנו לא מפחיתים חצי מכמות הסיבים בערך 3-4 חודשים, אחרי זה אם זה עובד ומצליחים, מפחיתים חצי מכמות הסיבים התזונתיים, שוב, מושכים את זה עוד 3-4 חודשים, שוב, הכל בסדר, תגולת אינסולין יורדת, ואז אנחנו מנסים לעבור למה שנקרא פחמימות נטו, שזה הפחמימות פחות כל הסיבים התזונתיים, בעצם זה מאפשר לנו לקחת עוד קצת פחמימות, כאילו עוד זה צ'ופר, עוד טיפונת פחמימות, וככל שאנחנו נתקדם בתזונה סביב השנה, 9 חודשים, חלק מהשנים, חלק זה שנה ומשהו, נתחיל לחפש את נקודת האיזון הגבוהה שלנו, שזה אומר, עוזבים את 20 פחמימות נטו, 25 גרם פחמימות נטו, 30 גרם פחמימות נטו, 35, בודקים עד שאנחנו מגיעים למצב שאנחנו מתחילים לצאת מקטוזיס, וזה הגבול העליון שלנו מבחינת צריכת הפחמימות. שוב, יכול להיות שעשיתם את זה אחרי שנה, בעוד שנתיים יכול להיות שזה יותר גבוה, יכול להיות שזה לא יזוז, יש אנשים גם שיתקעו על 20 גרם פחמימות ולא יכולו לזוז בגלל בעיות מטאבוליות מסוימות. אז זה ככה מדד אצבע, שוב, לא מתקדמים עד שהכל פרפקט. עניתי על השאלה הזאת? כן, עניתי? אני מניח שכן, לא ענו לי. בואו נראה. אז ככה, מה עוד שאלו רגע? שנייה, אני פשוט רץ. נראה משהו. פחמימות אמרתי, אוקיי. בוטנים, אז בואו נדבר רגע על בוטנים כלואים, דיברו על בוטנים כלואים, אז בוטנים קודם כל זה כזה בלימבו, יש כאלה שמתייחסים לזה קטניה, שזה בכלל לא אמור להיות בתזונה, אבל הבעיה האמיתית עם בוטנים קודם כל היא בעיניי שצריך לזכור כמה דברים, אחד פחמימות, הרבה מאוד פחמימות, בוטנים דווקא לא זוכר כמה גרם פחמימה זה כרגע, ברח לי בעל פה, יש בזה בטח 13-16 גרם פחמימה, אני תכף אבדוק, אז א' הם מכילים הרבה מאוד פחמימה, דבר שני, הם מכילים המון אומגה 6. אומגה 6, חומצת שומן שמעודדת דלקתיות בגוף, בגלל זה אנחנו נמנעים מכל שומני הזרעים, קנולה ואלה. אז יש לנו בוטנים, אחד, הם לא תורמים מי יודע מה מבחינת תזונתית, כאילו הם לא פאר היצירה, קצת ויטמינים קצת, אבל גם מה שהגוף סופג זה כמות מאוד קטנה. הם תורמים ים קלוריות, נדמה לי בסביבות ה-600, עוד פעם, 600 ומשהו, תפסת אותי, שקדים אני שולט, זה בוטנים לא, אבל הבוטנים תורמים ים קלוריות, ים פחמימה, ים אומגה 6, עוד פעם, מדי פעם במסגרת הפחמימות היומית, איך אומרים, זה לא הכי מושלם, אבל אנחנו בני אדם, מה שנקרא, במסגרת הגישה השפויה מעט, אבל להשתדל מאוד לא להגזים, כנ"ל, חמת בוטנים, כל הדברים האלה, זה בעצם סוג של, או מהזווית של חמת בוטנים, זה יותר סוג של ממתק בעיניי, שהוא מאוד תורם גם לאכילה רגשית ולפינוקים, וזה, אני פחות מת על הדברים האלה. שוב, פעם אצלי תמיד הגישה גם היא גישה של, הנה, 5 גרם פחמימות כתב מישהו, כן, אז אני אומר, הגישה שלי תמיד היא גם להשתמש בדברים, לדוגמה, אם יש איזו הצדקה קולינרית, זאת אומרת, בחמת בוטנים, אפרופו, אם אני אעשה, נגיד, סטה אינדונזי, אז אני אשתמש בקצת חמת בוטנים עם הקרם קוקוס, שוב, כי יש לזה הצדקה, אבל ביום יום אני אשתדל להימנע מהדברים האלה ככל שאפשר. בסדר? ענינו על זה, שימי לב צריך להסתכל עוד הפעם, לפעמים בכל הבוטנים הכלואים האלה וזה, גם שמים עליהם עמילן, כדי להדביק את המלח, כדי להדביק, אז יכול להיות שהם גם מכילים עמילנים ודברים כאלה, עדיף לקנות טבעי, מה שנקרא, ולקנות בבית. בסדר? ענינו לאיריס, ענינו לך? טוב, אני מניח שענינו.
מה קורה שסובלים מארוחה אחת ביום, אבל בלי להגיע לכמות הקלוריות המומלצת ביום? זה מצב מאוד מאוד גרוע, אני ממש נגד זה. חייבים לאכול את ערכי המקרו התזונתיים המלאים, מאחר שאתם פשוט לא תספקו לגוף את הדברים שהוא צריך, אז גירעון כבד קלורי יכניס את הגוף שלכם לסטרס, הוא יוריד את הרסטינג מטאבוליק רייט שלכם, שזה כמה הגוף שלכם שורף במנוחה, והמצב ככל שתהיו בגירעון יותר קיצוני, הגוף יילחם בכם, לא רק שלא תרדו במשקל, אלא גם תגרמו נזק, לא תאכלו מספיק חלבון, תפרקו את השרירים, תפרקו את העצמות, הגוף ייכנס לסטרס, הרסטינג מטאבוליק רייט שלכם ירד, וברגע שהוא יורד יהיה מאוד קשה להעלות אותו, ואתם יכולים למצוא לכם מצב שמעל 800 קלוריות אתם פתאום עולים, אז זה מצב שאתם לא רוצים להיות בו, ולכן. בנוסף, בארוחה אחת קשה מאוד, גם מצד אחד לדחוף את כל הכמות שאנחנו צריכים, והבעיה השנייה למשל, סתם הייתה לכם דוגמה, שלמשל דיברנו על חלבון, אז חלק מחומצות האמינו, אין לנו מאגר בגוף לחומצות אמינו, זאת אומרת, אכלתם אותם, הגוף ישתמש בהם ב3-4 שעות ונגמר האלמנט. אז לדוגמה, אם אתם למשל לא מקבלים מספיק חומצות אמינו, כמו טריפוטן ודברים כאלה, יהיה לכם אחר כך בעיות להירדם בלילה, כי אתם לא נותנים לגוף את מה שהוא צריך בזמן האופטימלי. אז אני פחות אוהב, את האספקט הזה שנקרא one meal a day, כי עוד פעם, קשה מאוד לתת לגוף את מה שהוא צריך, וגם בחלונות הספיגה הנכונים, ולכן אני פחות מת על ה-one meal a day. בסדר? קרן, עוד משהו? תודה. סבבה. לא, תודה, ענית לי, תודה. בוטנים ענינו, צמחונית, ירדת 4 קילוגרם, יפה. אז אני אגיד את זה ככה, קודם כל תזונה, אני מניח שאת, אורנה, את פסקטריאנית או צמחונית? אורנה? לא? אורנה, את איתנו? כן, אני רואה שאורנה פה, אם אני נותן, כן, אורנה איתנו. אז אני אגיד... כן, סליחה, כן. עד שעונים את השאלה שלך, לא לברוח. תראי עוד פעם, את פסקטריאנית או עושה תזונה צמחונית מלא? מה זה צמחונית מלא? אני אוכלת צמחוני זה רק אוכל צמחים, מה שנקרא, לא אוכל מוצרים מן החי. אני אוכלת מן החי, כן. מן החי, כאילו רק דגים וביצים. בדיוק, אז מוצרי חלב את לא אוכלת? אוכלת. אוכלת, סבבה, זה נקרא פסקטריאני, למי שלא יודע, זה אנשים צמחות דג בעברית. אז תזונה פסקטריאנית היא קודם כל אפשרית ואין בעיות איתה. אני אגיד במילה אחת שתדעי, הבעיה, 2 בעיות קשות עם תזונה פסקטריאנית. דבר ראשון זה גיוון, היא די מונוטונית, חוזרת על עצמה, כי אין הרבה אפשרויות, והקושי האמיתי בתזונה פסקטריאנית היא לאסוף מה שנקרא שומן, אוקיי? בתזונה צמחונית מלאה הקושי הוא בלאסוף חלבון. אז בפסקטריאנית עדיין אפשר להתקיים ובקלות ובאחלה, רק צריך להקפיד להביא את השומנים. עכשיו ירדת 4 קילוגרם, תספרי לי, היית בתזונה רגילה, אני מניח, לפני זה או מה? כן, לגמרי, ועכשיו 1.5 חודש אני בקטוגני, וירדתי 4 קילו, השאלה אם זה הגיוני, זה נראה לי מעט, לא? עוד פעם, אז בואי נדבר רגע, אז תראי, קודם כל צריך להבין, שדבר ראשון בתזונה הקטוגנית, בתחילת התזונה, שאנחנו נגמלים מהפחמימות בעצם, מורידים את כמות הפחמימות שאנחנו אוכלים, אז יש לנו מאגרי גליקוגן בגוף, מאגרי סוכר שהם משמשים אותנו בשרירים, בכבד, ודבר ראשון שהגוף מפסיק עם הסוכר, המאגרים האלה מתחילים להתרוקן. גליקוגן נקשר למים. גרם אחד של גליקוגן נקשר ל3 גרם של מים, כלומר, דבר ראשון משתחררים מאגרי הגליקוגן, אנחנו מאבדים בין 2-3 קילו, תלוי בגודל, תלוי בעודף, כאילו כמות השרירים שלנו, אנחנו מאבדים ירידה ראשונה די מהירה, מרבית האנשים שמתחילים עוברים לדל פחמימה או דברים כאלה, הם מדווחים על ירידה של 3-4 קילוגרם, אבל לרוב זה מים, טיפה שומן וטיפה מסת שריר ושריר. אז יכול להיות שהירידה הזאת פה. מפה, ברגע שגמרנו את הירידה הראשונה, נכנס, אם את זוכרת מה שלמדנו היום במצגת, נכנס לעניין הגירעון הקלורי. בלי להיות בגירעון קלורי, יכול להיות שלא רק שלא תרדי במשקל, גם תעלי במשקל, אז צריך באמת לעשות חישובים של ערכי המקרו התזונתיים, כמה צריכה לאכול בדיוק בפחמימות, חלבון ושומן, לראות כמה את אוכלת, ולבנות לך תוכנית עבודה מסודרת שמותאמת, שתיצור לך גירעון קלורי, לא כבד מדי, זה מתחבר לתשובה הקודמת, אם נהיה בגירעון כבד מדי, ולא נספק לגוף מה שהוא צריך, הגוף לא מבין
שאנחנו רוצים לרדת במשקל, הוא אומר וואו וואו וואו, פוטין עכשיו זרק שם באוקראינה, אין עכשיו חיטה, אין אוכל, אני עכשיו במערה כמו האדם הקדמון, עכשיו חורף, אני צריך חצי שנה ב-600 קלוריות, כי אורנה נותנת לי רק 600 קלוריות ביום, כלומר איך אני שורד, ואז הגוף מתחיל לחסוך באנרגיה שהוא מוציא, והשיער ינשור, ודברים רעים קורים, ולכן מומלץ לא להיות בגירעון קלורי גבוה מדי, אלא גירעון מדויק, מחושב, בדיוק בהתאם לנתונים הגופניים שלך, אורח החיים שלך, כדי שיאפשר לך לעמוד ביעדים שלך, שמן הסתם הם לרדת במשקל. בסדר? אוקיי, אז אני חייבת לאכול דג כל יום, כי אחרי הכתבות שאני שומעת על הסלמון וכל הדגים האחרים, זה הביא לי קצת פסילה. אז אני אומר עוד פעם, תשמעי, כל יומיים יוצאים כתבות, כנראה שזה נכון, אבל כנראה שאם תבדקי במיקרוסקופ, את יודעת, את חצי משרשרת המזון שאנחנו מקבלים, ואני לא מעודד את זה, כן? תגלו שיש הרבה צרות בזה, סלמונלה, בביצים, בזה יש את זה ויש את זה. זאת אומרת, אז לא צריך כאילו עוד פעם, אני מבין את הבעייתיות והכל, עוד פעם, בתזונה הפסקטריאנית את יכולה לשלב טיפה טופו, אנחנו לא מתים על טופו כל כך בתזונה, בגלל חומצה פיתית, יש כאלה שאומרים שזה מוצר מעובד ודברים כאלה, אבל פעם במיוחד לפסקטריאנים אנחנו הרבה יותר ליניאנט, אנחנו הרבה יותר משחררים להם את הטופו, אז את יכולה כן להשתמש בטופו כחלק מהגיוון, טופו מקור טוב לחלבון, אנחנו לא מתים עליו בתזונה הקטוגנית, אבל לך אין הרבה אופציות, אז בהחלט אפשר להשתמש בו. כן, אפשר להשתמש בטופו, לא להגזים, לזכור רק דבר אחד, טופו מכיל חומצה פיתית מונעת ספיגה של נוטריאנטים חיוניים כמו אשלגן, מגנזיום, ואבץ, כלומר אם את מתאספת מגנזיום, אז לא לתאסף אותו שעה אחרי אכילה של טופו, אלא מגנזיום אני בכלל ממליץ לקחת בערב, כחצי שעה לפני השינה, לקחת את המגנזיום, אז אם לא קופאין, ולא סויה, כדי לאפשר לו להיספק בגוף כמו שצריך. בסדר? תודה רבה. בשמחה רבה. מה זה אפורים, מישהו שאל? אז אפורים, חברים, תראו, תפקיד התזונה שלנו להיות בריאה, מזינה ומלאה, שהתזונה צריכה לספק לגוף את כל מה שהגוף צריך. אפורים זה בדיוק כל הדברים ההפוכים, אלה דברים שכמעט לא תורמים לנו כלום מבחינה תזונתית, זאת אומרת, הגוף לא מנצל משם כמעט כלום מבחינה תזונתית, הם בדרך כלל יכילו המון פחמימות, המון קלוריות והמון אומגה 6 וכל מיני דברים שאנחנו פחות אוהבים. אז מה זה אפורים? אז האפור הקל הוא הטחינה. טחינה לצערנו, הגענו לשאת אפור, טחינה, שתבינו, טחינה גולמית, מכילה 700 קלוריות, 600, בסביבות ה-13 גרם פחמימה, גם אם מצאתם טחינה של ברקש, כתוב עליה 4 גרם פחמימה, אז לא, הם שיחקו עם הסיבים התזונתיים, כל הטחינות זה עשוי מסומסום, בסביבות ה-13 גרם פחמימה פלוס מינוס, אין להם איזה פטנט, אז טחינה גולמית, תקשיבו, אתם שמים, יש לכם טחינה לדוגמה, שמים בו 7 כפות טחינה גולמית, טחינה גולמית 700 קלוריות, 13 גרם פחמימה, יהיה אומגה 6, לכן בטחינה נשתמש כטחינה מדוללת, שאתם מכינים, מוסיפים מים, מיץ לימון, שמן, מיץ לימון, שום, מערבבים, מכינים, כף טחינה ביתית שהכנתם, היא בסביבות 1 גרם פחמימה ל2 גרם פחמימה, אז בכמות מדי פעם לא זה, כי לפי דעתי יש איזה חוק בישראל שאומר שאסור, אלא אם כן יבטלו אותו, אסור לאכול שווארמה בלי טחינה, בסדר? אז טחינה במינונים פעם לאכול, לא להגזים עם זה, סתם לדוגמה, אדם שיכין לחם טחינה, יכול להיות שבפרוסה אחת הוא יקבל 300 קלוריות, אז זה ממש לא טוב. שאר האפורים, שהם כבר אפורים, מה שנקרא כהים, אז החבר הראשון הבעייתי ביותר זה קמח השקדים וקמח קוקוס, שניהם מכילים סביבות ה-19 גרם פחמימה ל-100 גרם, 700 קלוריות, ים אומגה 6, התרומה התזונתית, אם תאכלו 4-5 שקדים, זה יתרום את כל מה שאתם יכולים לקבל מהשקדים, אבל כוס קמח שקדים בעוגה, זה קצת הרבה יותר מ2-3 שקדים. עכשיו, הבעיה עם הקמח שקדים והדברים האלה, שאתם לא אוכלים אותם בצורה, אתם לא יושבים ואוכלים אותם עם כפית, זה תמיד בא עם משהו, זה בא עם עוגה קטוגנית, זה עוגה קטוגנית, פשטידה קטוגנית, פיצה קטוגנית, ששם דחפו שמנת, גבינת שמנת, שמן וים דברים, ובוא לא נגיד, להזכיר שוקולד וחמת בוטים לעוגה ולקינוחים, שתבינו פרוסה אחת קטנה
של עוגת גבינה קטוגנית היא בסביבות 500 עד 700 קלוריות לפי גודל הפרוסה. זה חצי מכמות הקלוריות או שליש מכמות הקלוריות היומית לאישה ממוצעת שרוצה לרדת במשקל. אז קחו את זה בפרופורציה. הבעיה גם עם כל הדברים האלה, שזה למשל גם כל הקטע של, אני אוסיף רגע עוד דבר, שוקולד, מריר, באחוזים גבוהים, ה10%, ה15% הנוספים, חברים, זה סוכר, זה מלטיטול או פרוקטוז, גודייבה, כל הדברים האלה, זאת אומרת שאתם אוכלים, אתם גם נותנים לגוף שלכם סוכר. מה שוקולד מריר יתרום לכם? שוקולד מריר יתרום לכם טיפה אנטי-אוקסידנטים, לא מעבר לזה, אבל כל השאר זה סוכר, זה קלוריות, קובייה אחת יכולה 50-70 קלוריות לקובייה של שוקולד, אכלתם 3 זה כבר 150 קלוריות, אז שוקולד הוא תורם הרבה, חמאת בוטנים, אפרופו גם 700 קלוריות, אני לא זוכר כמה פחמימות, גם הרבה, אז גם זה מאוד מוסיף, מעודד דלקתיות בגלל אומגה 6, אז כל הדברים האלה הם מעודדים גם אכילה רגשית, כל מה שאתם אוכלים, כפית של דבר כזה, אתם מדליקים את הגחל של ההתמכרות שלכם למתוק, ולכן אני ממליץ מאוד לצמצם את כל הצריכת אפורים, ככל שאפשר. שוב, יש לכם יום הולדת, תאכלו עוגה קטוגנית בכיף, יש ערב חג, סבבה. בא לכם אחרי שבועיים טובים שעשיתם מה שנקרא שמירה הדוקה ומסודרת על התזונה, ואתם רוצים לצ'פר את עצמכם, אז יאללה, קחו איזו עוגיה קטוגנית פעם אבל לא כל ערב לרדת על עוגה קטוגנית, ואחרי זה לא להבין למה אתם לא יורדים במשקל, או למה יש לכם בעיות או דברים כאלה. בסדר? ענינו על השאלה פה? כן, תודה רבה. כן, אז אני עוד פעם לאיריס, לגבי רגע, אני אסתכל, אני אראה. כן, א', תראי, שימי לב, הבוטנים שאת שלחת לי, יש בהם 22 גרם פחמימה ל-100 גרם, אוקיי? אם זה היה 100 גרם, כן, אז אני אומר, זה עדיין כמות מאוד גבוהה, בוטנים, כל הפיצוחים מגיעים מ-15 גרם פחמימה ברוטו, מגיעים גם ל-30-31 גרם פחמימה, אכלתם חופן, סתם לסבר את האוזן, אגוזם אקדמיה, שעל היציאה מהבית חטפתם, אגוזם אקדמיה 718 קלוריות ל-100 גרם, כלומר החופן הקטן הזה, איך אומרים, גדול יהיה, יכול להכיל גם 300-400 קלוריות, אז לשים לב מאוד לפיצוחים, מאוד מאוד מאוד. תראו, שקדים, עוד פעם, הנואנס שקדים, בוטנים ודברים כאלה, גם שקדים מכילים אומגה 6, שוב, עדיף תמיד טבעי, אבל שוב, אם בא לכם הקלוי לפעמים, זה מאוד תלוי, זה כבר נושא מורכב, אני לא רוצה תמיד להעמיק בו, אבל תלוי באיזה טמפרטורה, קלו אותם, יש קלייה ששורפת, ואז נהיה אקרילמיד, אם אני לא טועה בפנים, זאת אומרת, האם מוסיפים המילן ודברים כאלה, הטבעי נחשב הכי טוב מבין הזה, אבל שוב, זה גם עניין של העדפה ודברים כאלה, אתה יודע, האם חטאת עם קלוי, לא קלוי, ההבדלים הם לא כאלה גדולים מבחינה, אתה יודע, וואו, בסדר? מי כתב לנו לא מכינה עוגות וקינוחים, זה מצוין, נכון, נכון, מצוין, תודה, הבנתי למה ירדתי השבוע. חברים, יש עוד שאלות רגע, אני מנסה רגע לראות. עוד שאלות חברים? מישהו... שאלות. עוד שאלות חברים? בוא נראה, התנגדות לבוטנים, אמרנו, ענינו על הבוטנים. לא, מעולה. חברים, אם כך, אז אני רוצה קודם כל להודות לכל מי שהשתתף ונשאר פה עד השעה המאוחרת, אז תודה רבה לכולכם שהייתם כאן. אם יש לכם שאלות, נתתי את הטלפון שלי, אם מישהו רוצה לשאול אותי דברים או משהו, אז היה לכם את המספר שלי, אתם יכולים לפנות אליי גם דרך הקבוצה, דרך האתר שלי, דרך הוואטסאפ, אתם יודעים, יש את הקבוצות של הוואטסאפ, אז גם שם אתם יכולים להשיג אותי, אם יש לכם עוד שאלות ודברים כאלה. רגע, הדס, עוד שאלה, רגע, עצרו, כל חברים לפי פיזור, מה עם גבינות מוצרי חלב? מוצרי חלב וגבינות הם חלק מהתזונה הקטוגנית, הם לא נחשבים כאפורים, אבל צריך לשים לב לשלושה דברים. אחד, הם מכילים, חלק ממוצרי החלב מכילים הרבה מאוד פחמימות, אוקיי? צריך לשים לב, אני אנסח את זה מחדש, המוצרי חלב, בדרך כלל, במוצרי חלב יש לקטוז, לקטוז זה דו סוכר, שזה בעצם מבחינתנו פחמימה, דרך אגב, גם החלב נטול לקטוז, או דל לקטוז, זה עשו מניפולציה, פירקו את הדו סוכר לשני חד סוכר, לגלטוז וגלוקוז,
כלומר, אז זה בעצם אותם ערכים תזונתיים, מי שבודק ומסתכל על הקרטון של החלב, אז שימו לב, הנטול לקטוז הוא 2%, ולכן הערכים לא מתאימים פיקס, אבל זה אותם ערכים בדיוק, פשוט פירקו את הסוכר. אז מוצרי חלב, ככל שכמות הלקטוז עולה, כך גם כמות הפחמימות, ככל שכמות השומן עולה, כך כמות הלקטוז בדרך כלל יורדת, ולכן במוצרי חלב שמנים אין כמעט פחמימות, אבל זה עדיין לא אומר שאתם חופשיים לבדוק אותם, כלומר יש לפעמים גם גבינות שמנות שמכילות פחמימות, אז אחד, לבדוק את עניין הפחמימות. 2, יש, כמו שזה הולך לכיוון השמנים, יש גם כמה מוצרי חלב רזים שהצליחו להתחמק מעניין הפחמימות, אז קוטג' אהובנו הצליח להתחמק מהעניין, בגביע קוטג' 9% יש 1.2 גרם פחמימה בסך הכל, ולכן גם קוטג' 9% אפשר להשתמש בו. יש קצת יוגורט יווני, יוגורט של תנובה 6.5%, בין 3 ל3.5 גרם פחמימה שגם אפשר לאכול, שוב במסגרת הפחמימות. אז זה לגבי עניין הפחמימות. יש כמובן את העניין הקלורי, אוקיי? אם תעשו אומלט עם 3 פרוסות גבינה צהובה, יכול להיות ששרפתם חצי מכמות הקלוריות היומית שאתם אמורים לאכול, עם התשעה בוודאי, אז אתם יודעים, פרוסה 150 קלוריות, 3 פרוסות זה 400-500 קלוריות. אז יכול להיות שאתם פשוט בגלל מוצרי חלב לא יורדים במשקל, כי יש לכם עודף קלורי, כי זה מוצרי חלב עם דברים מאוד שמנים, מכילים הרבה מאוד קלוריות, צפופים קלורית, והדבר השלישי הוא אפקט אנבולי, אוקיי? שזה כאילו גם הדבר המבלבל ביותר, כי החלב שהעגל יונק נועד על מנת לגרום לו לגדול, העגל יונק כדי לגדול, וחלב עלול לעורר אצל חלק מהאנשים תגובה אנבולית. מה זה תגובה אנבולית? תגובה של בנייה. הגוף מקבל הוראה לבנות את עצמו, זאת אומרת הוא מתחיל לאגור, מתחיל לבנות את עצמו, ולכן חלק מהאנשים שיאכלו מוצרי חלב יחוו תגובה אנבולית, יהיה להם חשקים, יתחילו לעלות במשקל אפילו, וזה יכול להיות נושא בעייתי. המבלבל הוא שאתם קשה מאוד להבין האם אני עליתי במשקל בגלל שאכלתי יותר מדי קלוריות או בגלל אפקט אנבולי. האם אני מרגיש חשקים בגלל אפקט אנבולי או אני מרגיש חשקים כי הגזמתי עם הפחמימות שלא שמתי לב שהיה במוצרי חלב. ולכן מה שעושים הוא פשוט לבדוק, חברים, בודקים מוצר 1 או 2 לאיזה שבוע, לראות האם יש הכל בסדר, אתם יורדים במשקל, מרגישים טוב עם זה, ובמידה ואתם מרגישים לא ועולים במשקל והחשקים באים, אז כנראה שיש לכם אפקט אנבולי ורצוי להימנע ממוצרי חלב. ענינו על הדבר הזה? קרם קוקוס, אין לי בעיה איתו, הוא לא נחשב בעיניי אפורים, קרם קוקוס זה בעצם שומן שבא מן הצומח, אז אין לי בעיה עם קרם קוקוס. שוב, לא כל יום אני משתמש בו, אני לפעמים עושה קארי או דברים כאלה, אז למה לא בכיף? בשמחה. אוקיי חברים, אז אם כך, אני רוצה להודות לכולכם על שהשתתפתם, ואיך אומרים, אתם יודעים איך להשיג אותי בקבוצות, בפייסבוק והכל, אז תודה רבה לכולכם, ושיהיה לכולנו לילה טוב חברים.